יש אנשים שאינם יכולים לחיות במקום הזה, צהוב להם מדי, שקט שאפשר להשתגע. יש אנשים שאלוהים גדול עליהם במדבר הזה. אנשים נבהלים כשהם שומעים את הכוכבים בלילות. אבל יש אנשים שנדבקים לשקט הזה, ואינם יכולים לשוב להיפרד ממנו. אנשים כאלה נשארים כאן. תודה. יש. זהו, אני כבר לא מפקדת. תראי לי איך נראים כשלא מפקדים. אני 16 שנים אני מכירה אותך, פעם אחת לא שתית מיץ תפוזים. נכון. מה את רוצה? שיהיה שונה? מה את רוצה? כן. אני חברה של ענבל, ברור שאני יודעת שהיא יצנית ורצה למרחק. אני חברה של ענבל, ברור שאני אתקשר אליה כדי להתעצבן ביחד על דברים לא קשורים. אני חברה של ענבל, ברור שאני יודעת שהיא מדברת בטלפון עם הגבות. אני מ"פ של ענבל, ברור שנוספו לי משפטים חדשים לא עצר מילים, כמו גם וגם ולא מגומגם. אני חברה של ענבל, ברור שחלק מהשיחה היומית שלנו זה צפצופים בלתי נסבלים ברכב שלה. אני אח של ענבל, ברור שאני אהיה לחבר טלפוני בזמן המבחן. אנחנו חברים של ענבל, ברור שאנחנו יודעים שהיא אלרגית לעגבניות. אני חברה של ענבל, ברור שאני יודעת שהיא חולמת על מאפים מתלבחים בתנור בלילה. האמת, ממש בא לי. אנחנו חברות של ענבל, אז ברור שיהיה דיון שיבוצים, דיון קיצוצים, ודיון מה אוכלים. אני הבת של ענבל, ברור שאני מפקדת שלה. אני אבא של ענבל, ברור שאני אאסוף אותך ממוניות הכוכב. אני דודה של ענבל, ברור שאני יודעת שהיא לא יודעת לעשות זררת. אני חברה של ענבל, ברור שהיא ישרה כמו סרגל. אני חבר של ענבל, וברור שהיא לא נכנסת אף פעם לחדר אוכל. אני החברה הכי טובה של ענבל, ברור שמי שמכיר אותה, מכיר גם אותי. אני אחותה של ענבל, ברור שהיא תמיד מתאינה לי את החבר הצהוב. אמא של ענבל, ברור שאני אדאג לה לפירות לנסיעה. רוצים בננה? ברור שהייתי חיילת לשעבר של ענבל, תשאלו דיונים חשובים. מי שמר על הילדים? מורה ואני. אני ענבל, ברור אני הכי חזק בבית. אני חברה של ענבל, ברור שאני יודעת שאין מצב לשווארמה ב-12 בלילה, אבל אני הצלחתי. להיות הבעל של ענבל, ברור שלא נצא בזמן. אני חברה של ענבל, ברור שיהיה לה 10 ילדים. ענבל, תעשי לי ילד! אני חברה של ענבל, ברור שאני מתייעצת איתה על משאבות הנקה. אני חברה של ענבל, ברור שאני יודעת שענבל תגיע לפיקניק עם אוכל לגדוד. אני אחות של ענבל, ברור שהיא תתקשר אליי שהיא צריכה בייביסיטר. בבקשה, לא לחרות על הקיר עם מפתח. וולקאם, גברת. פשוט אבל, הכל בסדר בחיי. אנחנו עוד נתאמן על הסולם. אז איך זה מרגיש ביום שאחרי? שמישהו רוצה להתראיין, אבל הבמה שלך. קחי רגע צעד אחורה, שיראו קומפלט. אחרי אימון, 11 בבוקר, בדרך לקפה, שיער פזור. נשק יש? לא. שמש בשמיים. אחרי פוסים של הבית, מלא זמן, הילדים כבר 2 במסגרות. מה עוד? כמה עוד? קצת מקום בעולם, אבל לא נשכחה. ואני באמת מאחלת לכולכם לראות את המדי מלכות האלה על אמת, ולא לבחור אף פעם מתוך קשית תפקידים. לא פחד מהפחד ולא